תודה שחזרתם לעוד סרטון. אז לפני שאני אתחיל עם ההדרכה, אני רק רוצה להזכיר לכם שיש את יריד היופי ב-28 באוקטובר, ואם עוד לא יצא לכם לשמוע או לראות, אני הולכת להיות שם, ואני הולכת לעשות שם גם מפגש, ואני ממש ממש רוצה שתבואו לפגוש אותי. אין לי עדיין את הפרטים המדויקים, אבל תוודאו שאתם עוקבים אחריי או בפייסבוק או בטוויטר, כי אני אעלה לשם את כל הפרטים לגבי שעה, מיקום והכל, אבל בינתיים תשריינו אצלכם ביומנים שב-28 באוקטובר הולך להיות מפגש ביריד היופי, וכמובן כל מי שנרשמת דרך הערוץ שלי, דרך הקישור שאני אשאיר למטה, תוכל להיכנס בחינם, פשוט כנסו למטה לקישור, זה יהיה בקופסת מידע, לא לשכוח לבדוק את זה. אז היום להדרכת איפור אני מראה לכם לוק שהוא שונה לגמרי ממה שאני בדרך כלל עושה מבחינת הצבעים, כי אני יודעת שהרבה מכם שואלות אותי, מבקשות ממני בעצם לוקים לצבעים אחרים שונים ממני, לנגיד אור יותר כהה, אור יותר בגוון זית וכולי. אז חשבתי שהיום אני אעשה לכם לוק שבעיניים השתמשתי בגוונים זהובים וירוקים, ובשפתיים הלכתי ממש על גוון כתום. הגוונים האלה הם מאוד מאוד מחמיאים לכל מי שיש לה צבע עור כהה יותר ממני, יותר צהוב ממני, יותר זית ממני. כמו שאתם כבר יודעות, אני לא מאמינה בחוקים באיפור, ולכן אני לא רוצה להגיד שזה לוק בשביל עור כהה יותר ממני, כי כמו שאפשר לראות שגם עליי זה נראה טוב לפי דעתי. אז אני לא מאמינה בחוקים האלה, פשוט רציתי להראות לכם משהו בגוונים ממש שונים ממה שאני בדרך כלל עושה. אז אם אתם רוצות לראות איך עשיתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. היום אני מתחילה עם פריימר כדי להחליק את האור ובשביל שהמייקאפ יישב ממש ממש יפה מעל, ואני רוצה שהמייקאפ יחזיק מעמד הרבה זמן, אז אני מערבבת פה שני מייקאפים שמאוד מאוד עמידים מבחינתי, שזה הבובי בראון לונג ווירינג פאונדיישן והלוריאל טרו מאץ'. אני מערבבת את שניהם על גב כף היד ואז מניחה את זה על כל הפנים עם המברשת של ריאל טקניק. כדי להסתיר עוד כמה חדשקונים ופיצונים שעדיין רואים דרך המייקאפ, אתם יודעות כבר שאני מתה על השילוב הזה של ה-MAC Studio Finish Concealer, יחד עם המברשת הקטנה הזאת, זה ה-Deluxe Crease Brush. המוצר שאני הכי אוהבת להצללות זה המוצר הזה של שנל, וככה אני יכולה בעצם לעשות הצללות מאוד מאוד עדינות, כי הן הצללות רטובות, מה שנקרא. ובגלל שכבר לא כל כך חם ולח בחוץ כמו שהיה בקיץ, בשביל לקבע את האיפור בצורה הכי יפה, אני אוהבת לשים כמה שפריצים של הסקנדינביה סטינג ספרי לפני הפודרה ואז שוב אחרי הפודרה. עכשיו אני עוברת הלאה לעיניים, ואני שמה את הפיינט פוט הזה על העיניים, קוראים לזה בר סטאדי, וזה כמו צבע שמפניה מאוד מאוד עדין. זה מה שייתן לי את הבסיס הלח על האפף, כדי שהפיגמנט שאני הולכת להשתמש בו יתפס. עכשיו אני לוקחת את הסומק שאני הולכת לשים אחר כך גם על הלחיים, זה צבע מוב של ניקס, ואני שמה את זה בשקע העין, טיפה לחמם את השקע. ואז אני לוקחת בעצם את הפיגמנט, שזה צללית של לוריאל, קוראים לזה Color Infallible, והגוון הזה זה Sahara Desert, וזה גוון שאני ממש ממש אוהבת כי הוא קשה להגדיר אותו, הוא לפעמים יכול להיות בהיר, יכול להיות כהה, זה מאוד מאוד תלוי עם מה שמים אותו. אז היום לקחתי את זה עם מברשת שטוחה של מק, 239, ופשוט תפחתי את זה על כל האפף. עכשיו בשביל שזה יתשטש הכי יפה, אני ממליצה לתפוח את זה עם המברשת, ואז לקחת את האצבע וטיפה להחליק מעל זה, ואז זה מין נותן לזה מרקם ממש ממש יפה על האפף. היום אני הולכת להשתמש בפלטות של צלליות משי של בי קוסמיק. זאת חברת האיפור של יוסי ביטון. אם אתם לא מכירות, זה איפור מאוד מאוד מקצועי ואני ממש ממש אוהבת את הצלליות משי האלה. אז אני לוקחת מהפלטה הזו את הצללית הכי הכי בהירה ועושה מזה הילייט. ואחר כך אני לוקחת את הצללית החום זהב הזה ושמה את זה בעצם בשקע העין. וגם אלה צלליות שצריך כזה למרוח אותם ולא לתפוח אותם בשביל שיתנו ממש את המרקם המאמם המשי שהן צריכות לתת. אז אני לא תופחת את זה בשקע אלא רק עם ה-217 ממש מטשטשת את זה ישר. ואז אני עוברת לפלטה השנייה ויש לי פה באמת את הגוון הזה שזה נראה כמו ירוק זית.
ואני תופחת את זה ומטשטשת בו זמנית בשביל לקבל את המרקם היפה, ממש בחלק החיצוני של העין. אז אני תפחתי טיפה צבע ועכשיו ישר מטשטשת. מאוד מאוד חשוב עם הצלליות האלה תמיד לטשטש. אני חוזרת שוב לסומק שלי ושמה עוד טיפה בשקע כדי לחזק. זה משהו שכבר ראיתם אותי עושה, אני עושה את זה הרבה פעמים, אני בעצם אוהבת לחבר את האיפור מזה שאני שמה את אותו סומק שאני הולכת לשים על הלחיים גם בשקע העין, זה מאוד מאוד מחבר. עם השאריות שנשארו לי רק על המברשת, אני שמה טיפה גם מתחת כדי לעשות תיחום תחתון מאוד מאוד עדין. ורק כדי לטשטש את קו הריסים אחר כך, אני שמה טיפה מהאייליינר הנוזלי הזה על קו הריסים, בלי איזשהו פליק או משהו כזה, פשוט על קו הריסים. ואז אני בעצם שמה את הקונסילר ומטשטשת את הכהויות מתחת לעיניים. וכדי ממש להאיר את מרכז הפנים, אני לוקחת את ההיילייטר הזה, זה ההיילייטר של מייבלין, ואני שמה פסים ככה על הלחיים, לצדי האף, גם טיפה על עצם הלחי, ופשוט מטשטשת. אפשר ישר לראות איך זה עושה הרבה אור במרכז הפנים. אנחנו נקבע את כל מה שעשינו עכשיו פעם נוספת עם הפודרה של רימל, זה הסטי מאט. אני שמה טיפה על מרכז הפנים, שוב לא צריך יותר מדי, כי אני הולכת לקחת שוב את הספרי של סקנדינביה ומקבעת את זה עוד פעם אחת. כמובן שהיום אני לא אשכח את הגבות, אז אני ממלא אותם מאוד מאוד בעדינות עם העיפרון הזה בגוון פלינג של מק. האמת שזה גוון שטיפה בהיר לי, אבל לא רציתי שהגבות שלי יהיו מאוד מאוד דומיננטיות היום. אני לוקחת את ההייביסקס קיס של מק, זה מהקולקציה של ריאנה, ופשוט עושה כזה, לא הצללות, אבל כאילו מחממת את כל הפנים, ממש עושה ברונזר. אני מאוד מאוד לבנה עכשיו, לא ראיתי שמש כבר לפחות כמה שבועות, ואני צריכה ברונזר על כל הפנים. ואני חוזרת כמובן לאותו סומק ששמנו על העיניים, ושמה את זה גם על הלחיים, ותראו איזה יופי איך זה מחבר פשוט את כל הצבעים ביחד. למדתי שעדיף לי לא לעגל ריסים כשאני הולכת להדביק ריסים מלאכותיים, אז אני לא מעגלת אלא רק שמה טיפה מאסקרה, וזה המגה פלאש של מייבלין, ואני שמה את הריסים מספר 36 של מק. אז חזרתי עם הריסים ועכשיו אני פשוט מסיימת את הלוק תוך כדי שהדבק מתייבש עם האודם הזה בגוון דיינג'רס של מק. אז זה בעצם הלוק הסופי, אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון. לא לשכוח להירשם לערוץ אם עוד לא נרשמתם, וכמובן לעקוב אחריי בכל המדיה החברתית שלי, שזה פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, יש לי פינטרסט, הכל רשום למטה בקופסת המידע, אז לא לשכוח להציץ שם ולעקוב אחריי, ונתראה בסרטון הבא. ביי!